המסמך המקורי הוא זה שהופיע ב-European, מטעם ה-European Society of Cardiology ב-2010. יש לי שם, אני מופיע שם באחת האותיות הקטנות, אחד מכל החבורה שעשתה review של המחקר, של המסמך הזה. ואני אחרי כן אזכיר קצת את הנושא של הגיידליינז האמריקאים. אני לא אוכל לעבור איתכם בכל אחד מהנושאים על כל מה שמופיע בשקופיות, אבל יהיה לכם את השקופיות אליכם אחרי זה לעבור עליהם, ואני אתן רק הערות מכל אחת מהן. בעיקרון אלה, זו רשימת המצבים שהם predisposing לאטרל פיבוליישן, ואתם יודעים שההיפרטנשן הוא במקום הראשון מכולם. בערך 30% מהחולים שיש להם congestive heart failure יש להם atrial fibrillation, כשאנחנו עוברים לכיוון של ה-function class 4 זה אפילו יותר, ובערך 30% מהחולים שיש להם atrial fibrillation יש להם congestive heart failure. אז אם אתם צריכים מספרים בשביל לזכור אותם לבחינה, 30%. וחולים עם atrial septal defect, 10-15% מהם סובלים מ-atrial fibrillation. אחת הנקודות שצריך לזכור לגבי atrial fibrillation, לגבי ASD, שהרבה פעמים התיקון של ה-ASD איננו פותר את הבעיה של האטריאל פיברוליישן, בעיקר תיקון בגיל המבוגר, שזה הגיל שבו מופיע האטריאל פיברוליישן, בדרך כלל איננו פותר את הבעיה של הפרפור, וממשיכים להתמודד עם זה גם אחרי התיקון. אחת הנקודות שצריך לזכור אותן, כשמתעסקים עם פרפור באטריאל פיברוליישן, שאם נגיד אתה שם מטריה, אז אתה אחרי זה הופך את המעבר לצד שמאל להרבה יותר מסובך. גם אטריאל פלאטר פשוט, אם יש למישהו לפני שהוא הולך לניתוח, יש היגיון לטפל בו קודם. הנושא של אסוציאציה בין atrial fibrillation לקורונרי דיזיז הוא הרבה פחות ברור, והנושא של אסוציאציה עם רינל פיילר הוא חשוב מהבחינה הזאת, שרינל פיילר זה דבר רע באטריאל פיברוליישן מכל בחינה שהיא, כולל את זה שהוא מעלה באופן משמעותי את שיעור הסיבוכים הטרומבואמבוליים. משום מה הוא לא נכנס לצ'אדים והצ'אד וסקים, אבל באופן מובהק, כרוניק רינל פיילר ודיאליזה קשורים בשיעורי CVA הרבה יותר גבוהים. האמת שאני לא מבין למה זה לא בא לידי ביטוי בפרמטרים השונים, אולי בגלל היחסית נדירות של זה, אבל חולי דיאליזה וחולים עם סיביר כרוניק קידני דיזיז הם בסיכון גבוה לכל הסיבוכים של האטריאל פיברוליישן. בעיקרון יש את נושא ההגדרות של atrial fibrillation, כאשר הפרוקסיזמל הוא בדרך כלל מוגדר כאלה שהם מתחת ל-48 שעות, או לפי הגדרה אחרת, עד 7 ימים. מעל ל-7 ימים זה נקרא persistent. יש פה איזה ניואנס קטן שהגיידליינז האירופאים מתייחסים למי שעבר היפוך בעצם כ-persistent. זאת אומרת, atrial fibrillation שלא נגמר ללא היפוך, הם מתייחסים אליו כ-persistent. ועוד שהגיידליינז האמריקאים, גם אם עשו היפוך, עדיין, אם זה נמשך מתחת ל-7 ימים, עדיין מתייחסים לזה כפרוקסיזמן. מה החשיבות של זה? החשיבות הזה קצת כשמגיעים להגדרות של איך מטפלים בפרוקסיזמן ואיך מטפלים בפרסיסטנט, זה בעיקר מהאספקטים שלנו, של אבליישן, אבל העיקרון הוא, בסך הכל העיקרון הוא שההבדל העיקרי הוא שהגיידליינז האירופאים מתייחסים למי שהפכו אותו בעצם כפרסיסטנט, אלא הם הפכו אותו מיד, אבל אם מישהו מפרפר יותר מיומיים ועובר היפוך, הם מתייחסים לזה כפרסיסטנט, בעוד שאמריקאים מתייחסים לזה כפרוקסיזמל. לונג סטנדינג זה יותר משנה, גם כן המשמעויות של הדברים זה בעיקר מבחינת ההחלטה על היפוך או פרוצדורות פולשניות, ופרמננט, כפי שאתם יודעים, זה בעצם הגדרה שהיא הגדרה טיפולית, זאת אומרת, זה מישהו שהוא לונג סטנדינג והוחלט שלא לטפל בו יותר, שלא מנסים להחזיר אותו לקצב סדיר. הנושא של הקליניקל אבלואיישן, רק שאני רוצה, סליחו, לדיקה אחת. לנושא של הקליניקל אבלואיישן, יש הסדר הדברים שממליצים, זה כשאתה רואה בפעם הראשונה חולה עם פרפור פרוזדורים, זה הדבר הראשון להעריך האם הוא זקוק לרייט קונטרול, האם הוא מפרפר מאוד מהר, אז הוא זקוק, האם הוא זקוק לרייט קונטרול, ואם כן, אחרי כן ההחלטה על איזה. ההחלטה השנייה שצריך לקחת זה החלטה על אנטיקואגולציה, צריך, לא צריך. ההחלטה השלישית שצריך לקחת, אז האם ניגשים לחולה הזה בגישה של רייט או רידם קונטרול, ולאחר מכן כל הנושא של ה-underlying heart disease, כל הטיפול במצבים שגרמו את זה, כמו גם הנושא של upstream therapy שנדבר עליו. אז שוב, זה rate, anticoagulation,
זאת אומרת, rate control, anticoagulation, אחרי זה rate versus rhythm control, ולאחר מכן underlying heart disease. ישנו מונח של ERA score, אני לא יודע אם אתם, כמה אתם מכירים אותו, אם כבר למדתם את זה, אז בטח נתקלתם בזה, שזה איזשהו מדד כמותי לכמה החולה סימפטומטי בעת שהוא בפרפור, כי יש הרבה חולים שהם, כשהם לא בפרפור הם מרגישים טוב, אבל בזמן שהם בפרפור יש להם דרגת חומרה שונה של סימפטומים, וזה קצת משפיע לגבי ההחלטה איך מטפלים. זאת אומרת, למשל, אם מישהו שהוא ERA score 1, זה אומר שבזמן שהוא בפרפור, הוא מרגיש בדיוק כמו כשהוא לא בפרפור. ולזה יש משמעויות בהחלטה על rate versus rhythm control, למשל. אז תכירו את הסיווג הזה של ה-ERA score, מפני שזה דבר שהוא הפך להיות למקובל. עכשיו, כמה דברים לגבי האמצעים שצריך להשתמש בהם בהבחנה של atrial fibrillation. אין צורך לומר שצריך את ה-EKG בשביל ההבחנה, וההגדרה פשוט הטכנית של atrial fibrillation זה אירוע של EKG מלא שבו יש atrial fibrillation, זאת אומרת לא EKG שבו החולה עובר תוך כמה שניות מפרפור לזה, ואם אנחנו מדברים על ניטור, אנחנו מדברים מהבחינה הפרקטית על יותר מ-30 שניות של פרפור בשביל להגדיר את זה כ-atrial fibrillation. כל מה שקצר מזה לא נכנס מבחינה טיפולית לפחות לתוך ההגדרה הזו. כמובן שיש חולים שבאים לך עם סימפטומים חשודים ל-atrial fibrillation, ואז יש אמצעי ניטור שונים, קרדיו-ביפר, דרך לופ ריקורדר, ואפילו לפעמים implantable loop recorder בשביל להבחן האם הם סובלים מ-atrial fibrillation, כיוון שההבחנה של atrial fibrillation יש לה משמעויות טיפוליות, בעיקר מהאספקט של אנטיקואגולנטים. כשמאבחנים מישהו עם atrial fibrillation, מומלץ להשתמש ב-ERA score בשביל להגדיר את דרגת החומרה שלו. כמובן שלא צריך לדבר על physical examination, יש התקשקשות שלמה בגיילנז עם חולה עם atrial fibrillation, צריך אקו או לא צריך אקו, זה נראה לי שאלה די מיותרת, וגם הגיילנז האמריקאים, זה ברור שצריך אקו בחולה עם atrial fibrillation. צריך לזכור את החולים, נקודה חשובה שהתבטא לאחרונה בשני מאמרים בניו אינגלנד, זה החולים שהתבטאו עם משהו שיכול היה להיות סיבוך של atrial fibrillation, במילים אחרות סטרוק, אבל זה יכול להיות גם תסחיף פריפרי. ואתם מכירים בטח את שני המאמרים שהיו לאחרונה לנושא של חיפוש אחרי atrial fibrillation באנשים שעברו סטרוק, סטרוק קריפטוג'ני לפי ההגדרות של הנוירולוגים, או יש היום מונח של embolic stroke of unknown source, איסוס הם קוראים לזה. בכל מקרה, אנחנו מדברים על סטרוק במישהו שהוא לא תרשתי, לא מאוד מבוגר, שצריך לחפש בו atrial fibrillation, ויש הידיינות שלמה על כמה צריך לחפש atrial fibrillation. האם EKG בקבלה למחלקה זה בסדר, האם לעשות לו EKG בקבלה ושחרור? אתם יודעים שיותר ויותר הנוירולוגים מבקשים הולטרים, ואתם מכירים את שתי העבודות האלה, שבאחת מהן השתילו implantable loop recorder, שלמעשה יכול 3 שנים להקליט את האירועים של atrial fibrillation, ובשנייה שמו מכשיר עם auto-detection, מכשיר חיצוני שנקרא M-code, אבל זה בעצם loop recorder חיצוני שיש לו גם auto-detection, זאת אומרת, הוא מזהה, זה לא תלוי בלחיצה של החולה, אלא הוא מזהה לבד כשיש אירועים של atrial fibrillation, ושמו אותו למשך חודש. הגיידלנס של הנוירולוגים מתחילים לדבר על זה, שחולה שעבר קריפטוג'ניק סטרוק צריך ניטור של יותר משבעה ימים, או איזה סט אחר שגיידלנס דבר על ניטור של חודש. יש בכל מקרה ברור שהכיוון הוא לכיוון של ניטור יותר ויותר מתמשך של חולים אחרי סטרוק קריפטוגני בחיפוש אחרי atrial fibrillation. כשנגיע לשם, אז אנחנו כמובן נצטרך להתמודד עם השאלה, כמה atrial fibrillation זה atrial fibrillation, האם מישהו שהיה לו 5 דקות של atrial fibrillation פעם בשנה, זה משהו שאפשר להתייחס אליו כסיבה לסטרוק וצריך לטפל בו, 5 דקות פעם בחודש, 5 דקות פעם בשנתיים, מהו הזמן הקריטי שדורש טיפול, אבל אנחנו עוד רחוקים מלהיות שם. בשלב הזה אנחנו בשלב של הוכחת ההיתכנות והפיזיביליטי של גילוי atrial fibrillation כסיבה לסטרוק בניטור ממושך. להמשיך הלאה. פה יש נקודה חשובה שבא לידי ביטוי בגיידלנז האחרונים, זה הנושא של האופורטוניסטיק סקרינינג, וזה משהו שהוא נוגע יותר לרופא הקהילה לרופא המשפחה ורופא הקהילה, ואנחנו כקרדיולוגים צריכים להיות מודעים להמלצה הזו, שממליצים היום לרופא הכללי שרואה אדם מבוגר לבדיקה, לעשות מדי פעם בדיקה אקראית של הדופק, על מנת להיות מסוגל לגלות
atrial fibrillation שעלול לגרום לסטרוק. וצריך להבין, יש שני מחקרים מבוקרים שראו שבאוכלוסייה שבה עשו opportunistic screening הפחיתו את שיעור הסטרוקים, מפני שגילו אותם מוקדם ונתנו טיפול באנטיקואגולנטים. אז זו המלצה יחסית חדשה שאנחנו כקרדיולוגים לא כך מודעים לה, אבל יש איזה השלכות מבחינת הרופאים בחוץ. אז אני חוזר שוב לנושא של הקסקדה הטיפולית שמתחילה מהגילוי של האטריאל פיבריליישן או ב-EKG או באיזשהו סטריפ. ההחלטה פה, דילגו על ההחלטה האם החולה צריך רייט קונטרול מהיר, כן או לא. אחרי כן באה החלטה על האנטיקואגוליישן, אחרי כן באה החלטה על הגישה הטיפולית רייט ורסוס רידם, ולאחר מכן בא כל הנושא של טיפול באנדרליינג הארט דיזיז, וכן או לא הטיפול ב... מה שנקרא upstream therapy, הסטטינים, כל הדברים האחרים שאנחנו, אם נספיק עוד נדבר קצת עליהם. אתם ודאי, אני לא צריך לפרט לכם יותר על הצ'אט והסקור, אתם בטח כבר חרשתם את זה בלי סוף שהחליף את הצ'אט סקור. הנקודה העיקרית שצריך להבין אם צריך לסכם מאוד בקיצור את החולשה של הצ'אט סקור שהיה בו אוכלוסייה מאוד גדולה שנקראה צ'אט סקור 1, שבתוכם ההמלצה הייתה לא חד משמעית, והסיבה שהייתה לא חד משמעית, מפני שנכללו שם נורא הרבה חולים עם טווח די גדול של רמות סיכון. ואת הקבוצה הזו, הצ'אט ואסק מחלק קצת יותר טוב. מי שהיה צ'אט אחד, יכול להיות כל דבר מצ'אט ואסק אחד עד שלוש, ושם הרזולוציה היא קצת יותר טובה מבחינת הצורך בנוגדי קרישה, ויש היום כבר כמה וכמה מאמרים שהראו שהצ'אט ואסק טוב יותר מהצ'אט. נדלג על זה, אתם יכולים למצוא את זה בספרות, את החלוקה של החולים לפי רמות הצ'אט ואסק ומה המשמעות הטרומבואמבולית של כל רמה. כמו שאתם רואים, אמרתי לכם קודם שבין 1 ל-3, החץ שאני מראה פה לא עולה, לא משנה, בין 1 ל-3 זה הכל בדרך כלל נופל לתוך צ'אט 1, לפעמים אפילו צ'אט ואסק 4 עדיין יכול להיות צ'אט 1, ותראו שאנחנו מדברים פה על טווחים שבין 1.3% בשנה, שזה בהחלט questionable אם צריך לתת נוגדי קרישה, ועד 4% אירוע אמבולי לשנה, ששם בוודאי שצריך לתת טיפול נוגד קרישה. אז הצ'אט ואסק בעיקר מפזר את הצ'אט 1, ומוסיף עוד כמה פקטורים שאנחנו היום מכירים בחשיבות שלהם, ולא באו לידי ביטוי בצ'אט, כמו המין, כמו מחלה תרשתית אחרת, וכמו הגיל שהצ'אט חתך אותו ב-75 בצורה מאוד... בימודלית והצ'אט ואס מחלק אותו בצורה קצת יותר מדורגת. הנושא של האנטיקואגולנטים גם כן, אני מניח שחרשתם אותו לא מעט, אולי נזכיר כמה דברים מאוד כלליים, שהצ'אט ואס מ-2 ומעלה הם אינדיקטד לקבל נוגדי קרישה, שהצ'אט ואס 1 נתון בדיון אם כן או לא, דיון עם החולה, עם רצונו של החולה, עם רמת הסיכון שלו שתכף נדבר עליה לדמם, אבל בסך הכל ההמלצה היא להעדיף כן אנטיקואגולציה, לא אנטיקואגולציה. על כך שהאספירין בגיידליינז האירופאים יצא מהמשחק, בגיידליינז האמריקאים קצת פחות, עדיין בצ'אט ואסק הנמוך הם עדיין מזכירים את האספירין. שהטיפול האנטיקואגולנטי לפי הגיידליינז האירופאים נותן קדימות מסוימת לנובל אנטיקואגולנטס, האמריקאים גם קצת יותר מאוזנים בעניין הזה. עוד כמה דברים לגבי הצ'אט ואסק, לזכור שהצ'אט ואסק אחד שנובע מג'נדר אישה לא מקובל שאיננו מחייב אנטיקואגולנטים, כל הצ'אט ואסקים האחרים, אחד בסך הכל נותן עדיפות מסוימת לכן טיפול על פני לא טיפול, אבל שוב בהידיינות עם החולה ובעיקר עם הסיכון הדימומי והקומפליינס של החולה, הסיכוי שהחולה יהיה קומפליינט לטיפול. תלג הלאה על זה. הנושא של המקום של האספירין פלאביק שבעבר עמד על הפרק, הוא שוב מדגישים את העניין שהאספירין פלאביק הוא פחות מגן מנוגדי קרישה מפני אירוע מוחי. מצד שני, הסיכון של הצירוף הזה הוא כנראה לא פחות משל נוגדי קרישה. ולכן המקום שלו בעצם נשאר אך ורק בחולים אולי אפילו מסיבות פסיכולוגיות, מתנגדים בפירוש לקבל כל סוג של נוגדי קרישה, אז אומרים שם יותר טוב מכלום לתת את זה, למעשה אין לזה לפי הגיידליינז הנוכחיים שום מקום אחר. דרך אגב, אם מישהו רוצה להעלות איזושהי שאלה או נושא לדיון, תעצרו אותי ונדבר, זה לא חייב להיות מונולוג.
אתם רואים בהקשר של נובל אנטיקואגולנט, ובכלל בגיידלנדס האלה, כל הזמן את המונח של נון-ולבולר, והשאלה של מה זה נון-ולבולר עולה שוב ושוב, אז לפחות הגיידלנדס האמריקאים האחרונים קבעו בצורה קצת יותר ברורה מה זה כן ולבולר. ולבולר זה מישהו שיש לו מחלה ראומטית מיטרלית, או כל מסתם פרוסטטי. כן או לא, טבעת תיקון, זה נתון קצת במחלוקת, אבל בסך הכל נון-ולבולר זה אטריאל פיברוליישן בנוכחות מחלה שאיננה מיטרלית ראומטית, ושאין בה מסתם תותב או מכני או ביולוגי. כמה העניין הביולוגי מבוסס, זה אפשר להתווכח על זה, חלק מהמחקרים של האנדוקסבן למשל כללו חולים עם ביולוג'יקל, אבל נכון להיום ובהתבסס על מה שיש, זה הקונסנזוס, שמי שיש לו מחלה רומטית או מסתם תותב מכני או ביולוגי נחשב כוולבולר, ואחרים אפשר להתייחס להם כנון וולבולר, ויש קצת ויכוח על העניין של טבע התיקון, כן. לא, לא, אנחנו לא שם עדיין, אבל הפרטופי קרדיומפתי, אם כבר העלית את השאלה הזו, אז הוא בכלל, הנושא של טיפול אנטי-קואגולנטי בהפרטופי קרדיומפתי, לא נכנס בכלל למערכת של הצ'אדווס, כי לחולים עם הפרטופי קרדיומפתי ופרפור צריכים לקבל אנטי-קואגולנטים unrelated לצ'אדווס. אם זה לא רומטי? כנון ולבולר. כן. חולה שהיה על נוהג ואם הוא צריך לעבור לקומדין, פורמלית כן, אני לא בטוח אם בכל המקרים עושים את זה, מפני שהתחושה שלנו שביולוגי, עובדה שהאנדוקסבן כן כלל חולים, אם אתה שואל אותי לפי הספר, כן. לפי הפרקטיס, אני אפילו לא יודע להגיד לך, אני לא זוכר כמה נתקלתי בשאלה הספציפית הזו, כמה חולים באו עם נובל אנטיקואגולנס לטווי, אז אני לא יודע לענות לך. לא, אני ספציפית לא זוכר מקרים, אבל פורמלית אתה כאילו צריך לעבור לקומדין, גם בגלל שאתה מצרף את זה אחרי זה לאספירין פלאביקס, ואולי גם הסיכון טיפה ליותר גבוה. אז נגיד שלפחות לפי הספר אני חושב שצריך לעבור לקומדין. סליחה? אוקיי, אז זה לגבי השאלה של ולבולר versus non-ולבולר, ופה בעניין של ההזבלד, ואתם גם כן, את הפרטים של איך מחשבים את ההזבלד, אתם בטח יודעים, ואם לא אז תמצאו אותם. השאלה איפה בכלל, בשביל מה צריך את זה? איפה זה בכלל נכנס לשיקול? מה? במקרים הגבולים זה נכון. תנו לי קצת דוגמאות לזה. נכון. צ'אדווסק אחד זה דוגמה טובה, שאם יש הזבלד סקור גבוה, אז באמת זה נכון. מה עוד? המינונים של פרדקסה, למשל, 150 כפול 2 versus 110 כפול 2, שם גם כן נכנס ההזבלד, ואתם יודעים שבנושא של כל הטריפל תרפיז והאינטראקציה עם האנטי-אגרגנטים, גם כן זה לגבי משך הטיפול המשולש, מתי אפשר לרדת לדואל תרפי, כל הדברים האלה נכנסים השיקולים של ההזבלד. זה נכון, זאת אומרת, זה מחייב אותך במעקב קצת יותר צמוד אחרי החולה שאתה נותן לו אנטי-קואגולנטים. עכשיו תגידו לי משהו לגבי הנושא של, אתם רואים שאין פה נפילות, נכון? כן, זה האגדה המקובלת של 300 נפילות, אני לא מאמין בזה אפילו לרגע, אבל זה מה שאומרים, כאילו מישהו עשה איזה חשבון, מישהו עשה פעם איזה חשבון תיאורטי, והגיע לזה שצריך ליפול 300 פעם, to outweigh את היתרון של אנטי-קואגולנטי, אז בוא נגיד שאני כבר ראיתי כמה שבנפילה 290 כבר שמנו להם אוקלודר, אבל לא חיכינו ל-300, אבל זה נכון שהנושא של נפילות הוא כנראה מקבל קצת יותר מדי הדגשה, לפחות בפולקלור של הפנימאים, בן אדם נופל פעם אחת ומפסיקים לו נוגדי קרישה, זה לא נכנס באופן פורמלי לחישוב הזה, ויש מאחורי זה גם את הטענה שבאמת עושים הגזמה גדולה בחשיבות של recurrent falls. לגבי האנטיקואגולציה שסביב היפוכים חשמליים, כמה דברים, אתם מכירים את שתי הגישות להיפוך חשמלי, הגישה שהיא TE-guided, שבה שוללים קריש, עושים את ההיפוך עם או בלי IV אפרין, אגב יש קצת הבדלים בין הגיידלנדס האירופאים והאמריקאים, אבל המקובל הוא כן לתת אפרין, האמריקאים מתעלמים מהשאלה הזו, ולאחר מכן המשך נוגדי קרישה למשך 4 שבועות, בשנות ה-90 הייתה עבודה שהראתה שאם אתה עושה TEE
מראה שאין קריש, עושה היפוך ולא נותן אחרי כן נוגדי קרישה, אז בעיקר בימים הראשונים יש אירועים אמבוליים בגלל הסטנינג, ולכן ממשיכים, עדיין ההיפוך מחייב כמה שבועות שאחרי, והגישה השנייה של שלושה שבועות של אנטיקואגולציה מלאה לפני ההיפוך, והיום האירופאים עוד לא הגיעו לזה לגמרי, אבל בגדלנד זה אמריקני, זה ברור לגמרי שגם אנטיקואגולציה מלאה עם הנובל אנטיקואגולנס, ויש כבר מספיק אבידנס להוכיח את זה, שזה מספיק טוב בשביל להכין בן אדם להיפוך. מה עושים כשיש קריש? חוזרים אחרי כמה שבועות, ואם עדיין יש קריש, ההמלצה של הגיידלנד זה לנסות להימנע מההיפוך, ולא להתחיל עוד סבב של אנטיקואגולנטים. זה לגבי הנושא של אנטיקואגולציה להיפוך. לגבי בחירת האנטיקואגולנטים, אם אנחנו מדברים על נון-ולבולר, ודיברנו קודם על מה המונח הזה של נון-ולבולר, ובהנחה שצריך לתת נוגדי קרישה, שעברנו את הסיווג של הצ'אדווס והגענו למסקנה שצריך לתת נוגדי קרישה, הגיידלנדס האירופאים נותנים יתרון מסוים, גם הקנדים אגב נותנים יתרון מסוים לנובל אנטיקואגולנס, הגיידלנדס האמריקאים קצת יותר מאוזנים בעניין הזה, אומרים או-או ותחליט אתה והחולה ביחד. אתם יודעים כמוני שהשטח מלא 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 הסתה של הרופאים הפנימיים וההמטולוגים נגד נובל אנטיקואגולנס, אבל לפחות הגיידלנדס האירופאים נותנים להם יתרון על פני הקומדין. שאלות, הערות? דרך אגב, הדבר הזה, עם הבחינה או בלי הבחינה, אם זה בסילובוס או לא בסילובוס, הדבר הזה זה התנך של נובל אנטיקואגולנטים. זה פשוט מסמך מעולה, הכי updated שיש. הוא הופיע ב-Europay, שזה עיתון שאני מניח שרובכם לא רואים אותו, אבל זה העיתון האלקטרופיזיולוגי של ה-European Heart, של האגודה שלה שמתעסקת בהפרעות קצב בתוך ה-European Society. המסמך הזה, אני לא בטוח, כן? יכול להיות. על כל פנים, תדעו לכם שזה פשוט הטקסטבוק של הנואקס, והוא מצוין, והוא נותן תשובה כמעט לכל שאלה פרקטית. אינטראקציות, תפקוד קלייתי, איך עושים סוויץ' מאחד לשני, כל הדברים האלה מכוסים שם בצורה פנטסטית, אז כדאי לכם לרשום את זה, גם אם זה לא, אני לא יודע אם זה לא בסילבוס לבחינה, אבל זה פשוט, זה לחיים. כמה מילים על הנושא של אוקלודר, שקצת קרוב לליבי, אבל גם הוא נושא חשוב. כפי שזה מופיע בגיידליינס האירופאים, הנה נועה מהנהן בראשו, כי הוא יודע שיש לו מאמר לגמור עוד לפני שהוא נוסע לפלושיפ, אז בקיצור, אלה אוקלודר בגיידליינס האירופאים, הם קיבלו דירוג של 2B, בעדכון 2012, זאת אומרת, די לאחרונה עדיין לא קיבלו סיווג די גבוה. אני בכל זאת רוצה להזכיר בכמה מילים את הנושא של ה-LA אוקלודר, מפני שזה נושא שעולה הרבה מאוד לדיון, זאת אומרת, אולי אפילו יותר מהחשיבות שלו, אז צריך טיפה להכיר את זה. בעקבות הגיידליינס האלה יצא המסמך שיצא לי לעמוד בראש החיבור שלו של איזשהו קונסנזוס סטייטמנט על הנושא של ה-LA אוקלודר. ומכאן הייתי רוצה להביא לכם איזה כמה דברים מעטים. קודם כל, האבידנס בייס שיש, אתם יודעים שהם מסתובבים בשטח היום בעיקר שני אוקלודרים, מי שמכיר, אתם מכירים את הנושא של אוקלודרים קצת? מסתובבים בשטח שני אוקלודרים, בעיקר אחד זה ה-Watchman, אחד זה ה-Amplatzer device או Atrial Occluder, ACP, יש איזה כל מיני שמות. הם בנויים אחרת. הדיווייס שיש מאחוריו את האבידנס בייס על ידי מחקרים מבוקרים זה ה-Watchman, כך הוא נקרא. והדיווייס השני, אם תרצו, רוכב על ההצלחה של ה-Watchman, אבל בתחושה שלנו הוא לא פחות טוב ואולי אפילו יותר טוב. שני המחקרים הגדולים שמבססים את הנושא של ה-Watchman זה ה-Protect-AF, שאני לא אעבור על הפרטים שלו, אני מניח שנתקלתם בו ואם לא אז כדאי שתתקלו. שלא טיפלו בבחינה על איזה מישהו שאוהב את הנושא הזה. והמחקר השני הוא ה-Prevail, שהוא מעט מורכב מבחינה סטטיסטית, מבחינת הדיזיין שלו. שני המחקרים האלה הם מחקרים שהשוו את ה-Watchman לקומדין, ועשו דיזיין של non-inferiority, זאת אומרת שהם מראש הלכו על חולים שיכולים לקבל קומדין. והשוו את התוצאות ורצו להוכיח שלתת אוקלודר זה לא פחות טוב מלתת נוגדי קרישה. והם בסך הכל הצליחו בזה, וכשהמעקב היותר ארוך טווח של ה-Watchman התחיל, בהתחלה,
היה שם איזשהו איזון בין יותר סיבוכים מהווטשמן בטווח הקצר, אבל בסך הכל התוצאות התאזנו, וככל שמושכים את המעקב יותר זמן, נושא הסיבוכים של הווטשמן הולך ויורד, כי הם רובם הם בהתחלה, up front, ועם הזמן הם יורדים, ולעומת זאת הסיבוכים של הקומדין הרי נמשכים באופן לינארי עם הזמן, יכולים מדממים, אז בסופו של דבר לאורך הזמן הווטשמן הולך והופך להיות יותר טוב, ובמעקב של 5 שנים כבר אפילו היה איזשהו יתרון של מורטליטי, אבל זה לא היה pre-specified, זה משהו של אנליזה לאחר מכן. והפריבל בעצם הוכיח פחות או יותר את אותם דברים, בקבוצת חולים מעט אחרת, אבל לא מאוד מהותית. לאחרונה התחילו דיבורים על זה שרואים בפריבל קצת יותר אירועים איסקמיים מוחיים, אבל אוברול אפשר לומר שיש הוכחה די טובה לכך שהדיווייסס האלה לא נופלים מקומדין. עכשיו מכאן אנחנו בעצם לוקחים את זה לחולים שאינם יכולים לקבל קומדין, כי זה השימוש העיקרי של המכשיר. יש גם תצלח לי, צורת התצוגה הזו אני לא מכיר. ננסה לחזור לפריסה של כל השקופיות. עכשיו, לגבי האמפלצר דיווייס, הדיווייס השני, עליו אין מחקרים מבוקרים. יש רק observational studies ו-registries למיניהם. אבל כנראה שהתוצאות נראות מאוד דומות. בשורה התחתונה, כשאנחנו צריכים לעשות את השיקול למי לתת את האוקלודר, רוב החולים היום שמקבלים אוקלודר, זה חולים שמסיבות שונות אינם יכולים לקבל נוגדי קרישה. כמעט שאין בארץ חולים ש... אני חושב שגם במקומות אחרים, כמעט שאין חולים שבאמת מקבלים את זה כי לא בא להם לקחת קומדין. אבל רוב החולים זה חולים שלא יכולים לקבל קומדין, וכן יכולים לקבל לתקופה מסוימת אנטי-אגרגנטים, כי זה must בדיווייס הזה, ואלה החולים העיקריים שבהם מקבלים את זה. בואו נסגור את זה שנייה, see all slides. תן לי את זה רגע, אני אגיע לשם. הם צריכים לקבל, תראה, הם לא חייבים לקבל קומדין, אבל הם בוודאי חייבים לקבל אנטי-אגרגנטים לתקופה מסוימת, ואספירין כנראה לכל הזמן. בסטאדי הם קיבלו, זה נכון, אמרתי שהחולים שאנחנו נותנים להם היום, הם לא בדיוק החולים של הסטאדי, זה אחת הבעיות שלנו, אנחנו בעצם משתמשים בזה, לא בחולים, בחולים שהיו בסטאדי אנחנו לא משתמשים בזה, כי אנחנו לא נותנים את זה במקום קומדין, כי מישהו לא בא לו לקחת קומדין. לעומת זאת, אנחנו כן משתמשים בזה בחולים שלא היו בסטאדי, אז היו בכמה סאב-סטאדיז, אבל לא בסטאדיז העיקריים, חולים שאינם יכולים לקבל קומדין, ולהם אנחנו נותנים את הדבר הזה, עם אנטי-אגרגנטים, בדרך כלל דואל אנטי-אגרגנט לכמה שבועות, ואחרי כן יורדים ל... לאספירין בלבד. ואם סליחה. לא, זה לא נכון. יש מחקר אחד שהראה דמיון בין אספירין ואנטיקואגולציה. זה בסך הכל היה מחקר אחד, וזה לא היה מול קומדין, אלא זה היה מול אפיקסמן. לא נכון להגיד שמדממים אותו דבר על קומדין ועל אספירין. על אספירין פלוס פלאביקס כן, אבל את האספירין פלוס פלאביקס אנחנו נותנים לכמה שבועות, ואז הפלאביקס יורד, והחולה נשאר בעצם עם אספירין בלבד. אז את יכולה להגיד, תיאורטית, יכול להיות מצב שהיינו נותנים לחולה, במקום לתת לו אוקלודר, היינו נותנים לו אפיקסבן, אז אולי לפי האברוס בלבד, אנחנו היינו עם אותו סיכון של אספירין וקומדין, אבל זה רק מחקר אחד שהראה דמיון. בכל זאת, התחושה שלנו ורוב האבידנס הוא שעם קומדין מדממים יותר מאשר. אנחנו מעדיפים להשאיר חולה עם אוקלודר ואספירין מאשר לתת לו לונג טרם קומדין ואפילו נובל אנטיקואגולנט. אבל זה נכון, עוד נקודה חשובה היא שהמחקרים האלה השוו את האוקלודר לקומדין ולא לנובל אנטיקואגולנט, וייתכן שאילו ההשוואה הייתה לנובל אנטיקואגולנט, התחרות של הדיווייס הייתה יותר קשה. ואז אולי זה לא היה, היה לוקח יותר שנים ומספרים יותר גדולים בשביל להוכיח non-inferiority. אבל ככה דברים עומדים כרגע, ואני רק אראה לכם, הדבר שאני רוצה להראות לכם זה את התרשים זרימה הזה שניסחנו לנושא של שימוש ב-LA או קלודר, בחולים שנמצאים בסיכון לאירועים מוחיים, זאת אומרת מעל צ'אד וסק מ-2 ומעלה. אתם צריכים לראות מה כתוב, אם לא אני אקריא לכם, אם החולה יכול לקבל oral anticoagulation, אז הוא מקבל anticoagulation עם עדיפות לנובל anticoagulation, אבל לא מדובר אצלו על ה-devices האלה. כאשר יש קונטרה אינדיקציה לאנטיקואגולנטים, חולה שדימם על אנטיקואגולנטים ללא
חריגה ב-INR ולא מדימום טראומטי, אלא דימום ספונטני, חולש דימם ספונטני ללא אנטיקואגולנטים, ואתה חושש לתת לו את זה, אלה החולים שהולכים ל-LA אוקלוז'ן, ובלבד ובתנאי שהם יכולים לקבל אנטי-אגרגנטים, לפחות לזמן מסוים. מי שלא יכול לקבל כלום, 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 יש בעיה. הדבר, האמצעי היחיד שאולי יכול להתאים לו גם לא בטוח, זה יש אוקלודר שהוא מושם מבחוץ, קוראים לו לריאט, שמורכב מבחוץ אפיקרדיאלית, באיזה מין פעולה די מורכבת, שבה נכנסים לאפיקרד, דוקרים את האפיקרד, תופסים את האוזנית ושמים עליה קשר חיצוני. תיאורטית, החולים האלה לא צריכים נוגדי קרישה, כי אין להם שום דבר בתוך החלל. מעשית, כבר ראיתי דיווחים על זה שהם מתחילים להצטבר שם טרומבים. אז בעיקרון, חולה שלא יכול לקבל כלום, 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 גם לא מתאים לאוקלודר. קבוצה נוספת זה החולים שאינם מוכנים לקבל נוגדי קרישה, ופה ושם אתה רואה איזה מישהו כזה. ההצעה, ההמלצה, היא לנסות לשכנע אותם לקבל נוגדי קרישה או נובל אנטיקואגולנס. אם יש איזה מישהו שרות שגם מוכן להשקיע את הכסף וגם בשום אופן לא מוכן לקבל שום אנטיקואגולנט, אז נכון שיש לו, יש אבידנס שיכול להצדיק בסביבות מסוימות להשתיל לו אוקלודר, ופה ושם עושים את זה. ויש את הקבוצה הזו, שהיא הקבוצה בעצם, נגיד השנייה בשכיחותה, זה החולים שיש להם סיכון מוגבר לדימום, לא כאלה שדיממו למוח בלי שום דבר ובאמת אי אפשר לעשות אותם כלום, אבל שיש להם סיכון מוגבר לדימום, החולים עם הכרוניק רינל פיילר, באמת החולים עם הנפילות החוזרות, החולים שמקבלים טריפל תרפי, אלה חולים שנמצאים על, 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 על הקו של באמצע, ושם מומלץ על איזשהו שיקול דעת, אבל צריך להביא בחשבון שגם ה-LA אוקלודר זה אחד מהאמצעים שאפשר להשתמש בהם. כמה זמן יש לי? 9 דקות, טוב. אני מניח שאתם נתקלתם בדבר הזה, אני לא זוכר את הכללים של הבחינה, אבל ישנו מסמך לאחרונה של כל הנושא של האינטראקציה בין אטריאל פיבריליישן ו-ACS, זאת אומרת מתן נוגדי קרישה בחולים או חולים שעוברים PCI. המסמך הזה הופיע ממש לאחרונה ב-European Heart, והוא מסמך מפתח לפי דעתי גם כן, אני לא יכול לעבור איתכם על כל הפרטים, אבל הוא עושה איזשהו שילוב בין הסיכון של החולה לאירוע הסיכון הטרומבואמבולי של החולה, הסיכון הדימומי של החולה והסיכון הקורונרי של החולה לפי סוג הסטנט והפרזנטציה הקורונרית שלו. הוא לוקח את הדברים האלה יחד ויוצר איזושהי תבנית שבה כמה זמן הוא צריך לקבל טריפל, כמה זמן הוא יכול לקבל דואל וכן הלאה. אתם צריכים להכיר את זה, חבל על הזמן שנתחיל לעבור על זה, אבל זה מסמך מאוד מאוד חשוב, ואני לא פעם, מאז שהוא קיים, הולך אליו ומציץ עוד פעם, כשעומד לפני חולה, שיש לו סטנט מלפני חצי שנה, שהוא קיבל בגלל אקיוט MI, ועכשיו צריך אנטיקואגולנטים, כן לתת לו טריפל, מספיק לתת לו דואל, כן אספירין, לא אספירין, התשובות לשאלות האלה נמצאות פה, וכדאי לכם להכיר את זה, אבל לא נבזבז הזמן לעבור על כל הסיפור הזה. כיוון שנשארו לנו דקות מעטות, אז אני חושב שאני אדלג הלאה על הדברים היותר טריוויאליים, ואתן לכם רק כמה נקודות מכל דבר, ואת הגיידלנדס אתם ממילא הרי תצטרכו לקרוא. אולי רק נגיד, הנושא של רייד ורידם קונטרול, אני לא צריך להגיד לכם שאתם יודעים שמבחינה פרוגנוסטית אין הבדל גדול ביניהם, ושרייד קונטרול הוא הגישה המומלצת, לפחות במישהו, באנשים מבוגרים ואסימפטומטיים. באנשים שיש להם פרפור אסימפטומטי בגיל המבוגר, כמעט אף פעם אין סיבה ללכת לרידם קונטרול. האיש בין ה-70 שמגיע לך למרפאה ואומר, אני לא יודע, הלכתי לרופא ופתאום מצאו לי בפרפור, ואני 10 שנים אחורה לא עשיתי אקג, והוא אסימפטומטי לחלוטין. אלה כמעט אף פעם אין סיבה להפוך אותם, בוודאי ובוודאי כשגם יש לו אקג מלפני שנה בפרפור. הנושא של, בכלל, העיקרון של ריתם קונטרול הוא שיש לזה מקום, שאנחנו לא מצפים למחוק לגמרי את האירועים של הפרפור, שזה ניתן בעיקר על מנת להקל על סימפטומים של פרפור ולא על פרוגנוזה, ושסייפטי פרסט ולא עושים מאמצים גדולים לשמור מישהו בסינוס במחיר של סיכון פרו-אריתמי. אני אמשיך פה, אני מזכיר לכם רק את הנושא של, כשמדברים על פרמקולוג'יקל קרדיו-ורז'ן, אתם מכירים בוודאי את הסכמות האלה של הלב, שאם זה אמרג'נסי אז ההיפוך הוא היפוך חשמלי, ואם לא, אז יש כמה אפשרויות להיפוך, ביניהם תרופות שאין לנו פה. נגיד, ניקח פה למשל את האנשים שאין להם structural heart disease,
אז הפלקנד או פרופפנון שנמצאים גם בתכשירים IV, והוורנה קלנד שנמצא בגיילנס וגם יהיה עוד מעט בארץ, זה תרופות שאפשר לתת אותן כטיפול חריף להיפוך. אגב, אפשר לתת אותן גם בהמסע דרך הפה, למשל פרופפנון וטמבוקור, אפשר לתת אותן גם בהמסע דרך הפה, זה חצי טיפול חריף. בחולים הקשים, החולים האי ספיקה, אז אין לנו ברירה אלא לתת המיודרון, ואני לא צריך להגיד לכם שבארץ יש שימוש בחדרי מיון בעיקר, ובפנימיות יש שימוש יתר אדיר בהמיודרון, מפני שיש כמה עבודות שהסתכלו על זמן ההיפוך, וזמן ההיפוך והמיודרון הוא הארוך ביותר מכולם. אין ספק שאתה מגיע להיפוך הרבה יותר מהר עם המסע או IV או פירוס של טמבוקור או של ריתמקס, אבל איכשהו בחדרי המיון זה הכי פשוט לתת פרוקור וזהו. בעיקרון לפי הגיידלנד המקום של הפרוקור זה בחולים עם האי ספיקה או החולים הלא יציבים, לא בכל חולה שמגיע למיון עם פרפור פרוזורים, אבל תזכרו את העניין של ורנה קלנד, כי זה איזשהו חידוש במבחר שיש לנו, והוא אוטוטו נמצא פה. חולה כזה, כשאתה עושה לו היפוך, כן. כן. תראה, אם אני עושה את זה בחדר המיון, אז אני לא חייב, זאת אומרת, אני גם אחד הסיבות שאני עושה את זה בחדר המיון, זה בשביל לראות אם יש תגובה כזו. כן, אבל אני נותן לו את הפיל אנד פוקט הראשון בחדר המיון בתור מבחן. ואז ברוב המקרים אני נותן, אבל אני לא חייב. יש מקרים שלא. בעיקר באנשים הצעירים יותר אני עושה עם בטא בלוקרס. זאת אומרת, כי יותר קשה לתת לו פיל אנד פוקט שכולל גם בטא בלוקרס. כי אז זה מתחיל להיות מסובך, זה שתי תרופות שונות. אם אני רואה שהוא מגיב טוב לפיל אנד פוקט בלי הוואן טו וואן הזה, אז אני אומר לו, קח את זה וזהו. בעיקר אם זה איש יחסית בריא, ואני לא עושה את זה באנשים חולים, אז פחות מפחיד אותי. כי להתחיל להגיד לו, תיקח קודם דרלין, אני לא יודע גם כמה לתת לו, ואחרי זה תיקח, זה כבר לא פיל אין דה פוקט, זה מבצע שלם, אז תלך חדר מיון וזהו, זה לא פיל אין דה פוקט. אז אני עושה את זה, ואפשרות שנייה, דרך אגב, הריתמקס יש בו גם קצת בטא בלוקייד, אז הוא קצת יותר, 600 מיליגרם ריתמקס הוא קצת יותר בטוח אולי מטמבוקור מהבחינה הזאת. וחוץ מזה שבן אדם עם לב בריא בדרך כלל לא מת מ-one to one flutter. אבל אני לא רוצה להגיע לזה, אבל זה לא... אז זה לגבי הפיל אין דה פוקט. יש לנו 3 דקות, אז בואו נראה. מה הכי שווה? Long term rate control, אתם מכירים את הסיפור של הרייס. ההמלצות בנושא של long term rate control, הוא שמתחילים מ-rate control, מה שהם קוראים lenient, זאת אומרת על דופק מנוחה שלא צריך להיות נמוך בצורה היסטרית. אתם גם יודעים שחלק לא קטן מהחולים האלה, או שהם ממשיכים להיות סימפטומטיים על הדפקים המהירים יותר, או שאתם מתחילים לראות ירידה, נגיד חולה שרץ ב-105 כל הזמן, או ב-105 ממוצע, בדרך כלל הוא יהפוך להיות לאט לאט סימפטומטי, וגם לעתים קרובות רואים ירידה מסוימת בתפקוד הלב. אגב, אני לא בטוח שכל הירידות בתפקוד הלב בפרפור מהיר, הן באמת ירידות בתפקוד הלב, חלק מזה לדעתי זה איזשהו ארטפקט של האקו. זאת אומרת, העובדה שאתה רואה ירידה בתפקוד הלב והופך את החולה ואחרי דקה התפקוד שלו תקין, אומרת שלא באמת היה לו תפקוד ירוד, אבל חלק מהם גם יש באמת תפקוד ירוד. וברגע שרואים את הדבר הזה, צריך לעבור ל-more strict rate control, שזה מדובר על קצבים במנוחה של מתחת ל-80. אז אלה שתי המדרגות שמדובר עליהן, ה-110 וה-80. לגבי ה-long term rate control, והבחירה של התרופות, אתם יודעים שתמיד, כמעט תמיד הבטא בלוקרס בעדיפות, אלא אם יש קונטרה אינדיקציה. על גבי הבטא בלוקרס אפשר להוסיף דיגוקסין, אם לא מצליחים להגיע לשליטה מלאה בדופק. צריך לזכור שלאחרונה היו כמה שמועות על עליית תמותה בחולים שקיבלו דיגוקסין ל-rate control. מתוך ה-affirm study נעשו שתי סאב-אנליזות, שאחת הראתה תמותה מוגברת ואחת לא, אז הנושא עוד קצת תלוי באוויר. אז המקום של דיגוקסין אצלי לפחות, אחרי הבטא בלוקרס, אם הבטא בלוקרס לא מספיקים, ויש כמה עבודות שהראו שהצירוף שלהם הוא בעצם הצירוף הכי אפקטיבי בהאטת פרפור כרונית. פה ושם ולעיתים רחוקות, וזה באמת לא רצוי, נאלצים להשתמש באמיודרון כרייט קונטרול, וזה גם קיים ויש לו מקום וגם ביטוי בגיידלנדס אם אין ברירה, ויש את הנושא של AV נודל אבליישן, כשכל הדברים האלה לא מצליחים. אני חייב להגיד שאם אני מגיע לזה שאני צריך לתת למישהו המיודרון רק בשביל rate control, אז אני חושב שהשיקול של AV נודל אבליישן הוא מאוד משמעותי. כשאתה בא כבר לעשות AV נודל אבליישן, החולה כמובן צריך קוצב, ואז מתחיל הדיון האם הוא צריך קוצב רגיל או קוצב דו-חדרי. אם התפקוד שלו מראש ירוד באופן משמעותי, חדר מורחב, ואני לא חושב שזה הכל רק הפרפור,
אז בוודאי שהוא צריך ביוונטריקולר פייסמקר. אבל צריך לזכור את החולים שיש להם פרפור מהיר, שקצת מוריד להם את התפקוד. תעשה להם AV נודל אבלשן ותקצב אותם, גם יתקצב אותם רגיל, קרוב ודאי שהתפקוד ישתפר רק מהעובדה שאתה שולט בקצב. אז במספרי הביניים האלה של תפקוד מעט ירוד, אני הרבה פעמים אומר, אבלייט פייס רגיל זה בדרך כלל מסתדר. ואני רואה את המרצה הבא בא לזרוק אותי מהפודיום, אז את היתר אתם תקראו, ואם יש שאלות בוערות אני אשמח לענות עליהן. הגיידליינס עוד ארוכים מאוד שם בסוף. כן. אנחנו מדברים בדרך כלל על המצבים האחרונים, קודם כל אנחנו מדברים על מצבים האחרונים. דבר שני, זה ברור שהחולים, אני לא מדבר על אקוטי, אני מדבר על המצב האחרוני. גם במצב, סיפור אחר. תשמע, אתה מדבר על לתת פרוקור IV כרייט קונטרול במצב דחוף, זה רק שזה באמת דחוף, אז אתה נותן IV הפרין וזהו. ובמתן האחרוני זה ממילא בא ביחד עם אנטיקואגולנט. מה עוד? אגב, העניין הזה של חולים שמקבלים פרוקור, זה לדעתי סיבה הכי טובה בעולם לתת נובל אנטיקואגולנס ולא להתעסק עם הקומדין ולקבל אותו אחרי יומיים עם INR 8. אוקיי. לא, עדיין זה הרבה פחות גרוע.